Avec une clé main. תראי, לא כדי. תראי, לא כדי. תראי, לא כדי, תראי, לא כדי, תראי, לא כדי. שיטי, קלטה את המצלמה. מה את אומרת? ירגוש חיוכים. תרחי למצלמה. תרחי למצלמה. תרחי למצלמה. תרחי למצלמה. דודי! מי ילדה יבה? מי זאת ילדה? מי זאת ילדה יפה הזאת? לא. 3. תסתכלי. 5, 4, 3, 2, 1. חיבוק קבוצתי. אוקיי, בלעת את הילדה, לא רואים את זה. 5, 4, 3, 2, 1. חיבוק קבוצתי. אוקיי, אתה בולע את הילדה, אי אפשר לראות את זה. 5. תאמיני לי, את הילדה הכי מפונקת במזרח התיכון. רגע. 2. היי, אתה לפני הזמן. 1. חיבוק קבוצתי. חמש, 4, 3, 2, 1. חיבוק. שנייה לעבוד. זה הטוב. זה הטוב. תן לי לאכול אותה בבקשה, ברשותך. יש לי דבר אחד להגיד לך. פינוק הילדה הזאת. אני אמות. את יודעת ש10 בלילה? פרחי. היא צוחקת עליי. 10 בלילה. קיפי. זה עובד גם עליי. אתה יודע איך מפולקת במזרח התיכון כולו.